שלום, מה המשמעות הרוחנית של כל השפע הגדול שיורד עלינו? כאן בגליל אתם רואים את כל הנחלים שוצפים, הכנרת מתמלאת, האדמה ספוגה ברכה, ספוגה מים. כן, זה לא קורה מקרה, זה אלוקים משפיע עלינו שפע של ברכה, אולי לא היה כזה מאז קום המדינה. כן, בקום המדינה היה דבר כזה, שהיהודים חזרו לארץ ישראל, היה פה שפע של השמיים העירו לנו. אז מה המשמעות? אנחנו בתוך מלחמה. ואף על פי כן אני רוצה לומר, אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו צריכים לומר תודה לקדוש ברוך הוא, שאנחנו זוכים סוף סוף לעקוץ את הקוץ הממאיר, את הסרטן הממאיר שיש בעזה, שכבר מאז הגירוש גוש קטיף, כל כך הרבה נזק גרם לנו. סוף סוף אנחנו משמידים עשרות אלפי מחבלים, מחסלים את מנהרות הטרור, את כל מפקדות הטרור. ברוך השם. הורסים את הבתים שבהם גידלו את הטרור הזה, מטלטלים את כל תומכי הטרור מקצה לקצה, שוברים את רוחם. מי עושה את זה? צהל, טובי בנינו, שחלקם משלמים בחייהם, וזה כאב גדול, אבל הכאב הזה אסור שהוא יסיט אותנו מהמשימה, שאנחנו נמצאים בה כבר למעלה מארבעה חודשים. אני רוצה לומר תודה רבה לראש הממשלה. אני חושב שזו זכות עצומה שהוא מוביל את המערכה הזאת, יחד עם כל הקבינט. זו זכות, וצריך לומר תודה רבה. אל תקשיבו לקולות האחרים. תראו איך הוא עושה את זה בכישרון גדול, בתוך שמירת אחדות של רוב העם, של גיבוי של העולם, של ניהול המערכה בצורה חכמה. ברור שלכל אחד יש ביקורת פה ושם, אבל בסך הכל, מנהיג שצריך להוקיר לו תודה, להתפלל שימשיך להצליח, שקבל החלטות טובות למען עם ישראל. אמן ואמן.